בקבוק בראש אמרתי, כן? מי זה עשה לך את זה? מי עשה לך את זה? מי זה עשה לך את זה? מי? אתה יכול להגיד לי מי עשה לך את זה? אני אגיד לך, אחר כך אני אגיד לך. תגיד לי עכשיו, אני אחרי כאן לא אהיה פה. לא, מה זה, כנופיות? מה זה, פושעים? זה... זה כנופיות, פושעים?